פתח תקווה הייתה עדיפה מהפתיחה. בדקה ה-16 עומר בוקסנבוים בעט מדויק, 1-0 למלבסים, התחלה טובה לניר לוין. פתח תקווה המשיכה ללחוץ, בדקה 21 טוטו תמוז עם מבצע מצוין שנגמר במשקוף, 4 דקות מאוחר יותר גם בוקסנבוים בדק את הקורות. הרבה מזל לנצרת עילית, ורק 1-0 לפתח תקווה בהפסקה. בפתיחת המחצית השנייה מוטי וניר הכניס את גיז'רמו ישראלביץ', אבל התנועה המשיכה באותו הכיוון. שוער נצרת עילית רונן דהן הצליח בקושי לשמור את הקבוצה שלו בפיגור המינימלי. פתח תקווה הצליחה להחזיק מעמד עד לסיום ולנצח 1-0. בדרבי בשבת זה יהיה הרבה יותר קשה.